שלום צופים יקרים, עוד שבוע עובר ואנחנו בפינה שלי שמנטרת את הבתים למונדיאל, והיום בית ג' יפגיש בין קולומביה, יפן, יוון וחוף השנהב. בואו נדבר קצת על הנבחרות. קולומביה זאת תהיה הופעה החמישית שלה בסך הכל. ההישג השיא שלה היה שמינית הגמר ב-1990. יוון היא תהיה במונדיאל בפעם השלישית, כאשר לא הצליחה עוד מעולם לעבור את שלב הבתים, והופיעה פעמיים כמו שאמרנו, ב-94 וב-2010. חוף השנהב, הופעה שלישית שלה, פעם שלישית ברציפות במונדיאל אפילו, ב-2006 וב-2010 היו הפעמים האחרונות שהופיעה, וגם היא מעולם לא עברה את שלב הבתים. ויפן זאת תהיה הופעה חמישית, הישג השיא שמינית גמר פעמיים, פעם אחת ב-2002 כשהיא ערכה ביחד עם דרום קוריאה והודחה על ידי טורקיה, והמונדיאל האחרון גם כן הגיע לשלב השמינית והודחה על ידי פרגוואי בבעיטות הכרעה מ-11 מטרים. בואו נדבר קצת על המפגשים שיהיו לנו. אז זהו, אין על מה לדבר. בסך הכל הנבחרות האלה הופיעו ביחד 12 פעמים במונדיאל, שזה פחות למשל מספרד שהופיע 13 פעמים. ולכן כל המפגשים שיהיו בבית הזה אלה מפגשים שישוחקו בפעם הראשונה במסגרת רשמית של מונדיאל. מה שכן אפשר להגיד, שלמשל הקולומביאנים באים למשל עם הרבה ציפיות. קולומביאנים עם הרבה ציפיות, יש להם יופי של סגל, עם פלקאו כמובן, ועם גוארין, ועם חמאס רודריגס ממונאקו, הם באים עם ציפיות מאוד מאוד גדולות, הם אפילו דורגו כראש בית. מה שכן, פעם אחרונה שקולומביה באה עם כל כך הרבה ציפיות למונדיאל, זה נגמר בצורה די טרגית, כאשר ב-94 שהיא באה עם ולדרמה האגדי ועם אספריה ועם רינקון ועם איגיטה, כוכבים ענקיים שחשבו שהם הולכים לקחת את הטורניר, הודחו כבר בשלב הבתים. ומי שזוכר גם ההפסד לארצות הברית עם אותו שער עצמי של אסקובר עלה לו בחייו, הוא נרצח כמה חודשים לאחר מכן, כנראה בעקבות אותו שער שהפקיע לרשתו הוא, ונגמר בצורה מאוד לא נעימה. קולומביה, רוצחים אנשים. חוף השנהב למשל, עוד איזה כמה מילים אני רוצה להגיד על חוף השנהב. אני חושב שהפעם יש להם סיכוי מצוין לעלות, מסיבה פשוטה. בשני המונדיאלים האחרונים הם דורגו לבתי מוות, ממש בתי מוות ביחד. במונדיאל ב-2006 הם דורגו גם עם הולנד, עם ארגנטינה ועם סרביה ומונטנגרו. ובמונדיאל האחרון הם שובצו ביחד עם ברזיל, פורטוגל וצפון קוריאה. בשני המקרים סיימו את הבית במקום השלישי עם ניצחון אחד ושני הפסדים. הפעם בגלל שהבית כל כך מאוזן, אני מאמין שהיא תדבר בבית הזה ותדבר חזק. ועכשיו לתחזית שלי. אני מאמין שחוף השנהב תעלה מהמקום הראשון הפעם. דרוגבה, אני חושב בטורניר הבינלאומי האחרון שלו יהיה כבר בן 36. הוא וג'רוויניו שעושה חיל ברומא, ועוד שחקנים טובים ונהדרים כמו יאיה טורה שגם מחזיק את כל ההתקפה כמעט של מנצ'סטר סיטי. אני מאמין שהפעם זה יתחבר. אני חושב שהם יסיימו כאלופי הבית. מקום שני, יפן. לדעתי יפן היא במגמת שיפור בשנים האחרונות. הם
יש להם שחקנים מאוד מוכשרים כמו הונדה וכמו מיצובישי, סתם אין מיצובישי, יש הונדה מצסקה מוסקבה, שחקן מצוין. אני מאמין שיש להם סגל מספיק טוב כדי לסיים את הבית במקום השני. שמח שהקשבתם לי, הפיצו הסרטון, החכמתם, השכלתם, נתראה בפעם הבאה עם בית ד' בית המוות. יום טוב.